C'est très, מה אתה מפחד מהם? לך הביתה. כמדינה נבוא חשבון עם כל הטרוריסטים ועם משלחיהם. אנחנו כבר הוכחנו שאנחנו עושים זאת. אבל אסור לאף אחד, לאף אחד, לקחת את החוק לידיו, גם עם ארוחות סוערות וגם עם אדם בוער. אנחנו במערכה ממושכת במלחמה נגד הטרור השפל שלא התחיל נגדנו היום. הטרור מלווה אותנו לאורך כל שנות המפעל הציוני. תמיד יכולנו לו, וכך יהיה גם הפעם. יש מי שמבקש לעקור אותנו מארצנו ומבירתנו. הם לא ישיגו את מבוקשם. אנחנו בקרב על ירושלים, בירתנו הנצחית. طبعا نحن مثل هذه الاحداث ندينها بشده ولا نقبل باي حال من الاحوال ان يعتدى على المدنيين. وهنا نقول انه في الوقت الذي ندين هذا العمل ايضا ندين الاعتداءات على الحرم القدسي وعلى الاماكن المقدسه.